Speaking at a Likud faction meeting, Prime Minister Benjamin Netanyahu said on Monday that he would be advancing the Likud primaries. אני מבקש להודיע באופן רשמי שאני אבקש לקיים ב-31 בינואר את הבחירות לרשות הליכוד ומועמדו לרשות הממשלה. אני מבקש לקיים את זה במועד שבלאו הכי נקבע לקיום הבחירות למועצות הסניפים. מעבר לכך שאנחנו חוסכים כמה מיליוני שקלים טובים לתנועתנו, אני חושב שחשוב שלא ניכנס לסבב פנימי ונהיה פנויים לטפל כתנועה מובילה, כתנועת השלטון. נהיה פנויים, נמשיך להיות פנויים לטפל באתגרים הגדולים שעומדים בפנינו, ביטחוניים, מדיניים, חברתיים וכלכליים. Netanyahu's announcement was received angrily by Deputy Prime Minister Sylvan Shalom, who said that the Likud primaries can only be held within 6 months of a general election.